היום אנחנו נקפוץ למזרח ירושלים, שם אנחנו נטעם ממתקים ערביים מסורתיים. שם נלמד להכין חדודים, נכין את המתכון המופלא הזה, חדוד אל סט. חדוד אל ערוס. חדוד אל סט. נלמד אותם להכין את המתכון המדהים הזה. וגם נכין כתייף, ממולא גבינת ריקוטה ודובדבני המרנה עם פיסטוקים קצוצים. אז יאללה. בוא נתחיל. יאללה. אבא שלי, מאיר קדוש, פתח את הקונדיטוריה שלו ב-67. אם אתם שואלים מה יחדת ירושלים, זה פרוסת סברינה וכוס אורנג'אדה בצד. איציק למד ממנו מה זה אומר להיות קונדיטור והתאהב במקצוע. ואז קרן אשתי הגיעה לבית הקפה והתחילה לשאול שאלות. אמרתי לה, את רוצה לעזוב? תלמדי ותעשי בעצמך. כל בוקר איציק עומד פה בקונדיטוריה ופותח בצקי שמרים. את הזילופים המדויקים, הקרמים והמוסים, הוא משאיר לי. זאת האהבה שלי. ועכשיו אנחנו רוצים לחלוק איתכם את האהבה הזאת לקונדיטוריה באיכות בלתי מתפשר. כל אחד יכול לאפות, אם יש בו את התשוקה שבוערת בו. אז בואו נאפה את זה יחד. קרן, את יודעת שמזרח ירושלים זה שם כללי לכל השכונות שנמצאות מחוץ לחומות, בשכנות שלנו. בא לי לקפוץ היום לבית צפאפא. מתאים לך בית צפאפא? הכי מתאים לבית צפאפא. זה גם שם שמצלצל לך ואת אוהבת את הדברים האלה. מהיום הראשון שטעמתי את החדוד אל ערוס, אני מתה ללמוד להכין את המתכון הזה. אז יאללה, בית צפאפא, בואי נלך. מג'ד, מה זה חדוד אל ערוס? هذه حلويات عربيه سوريه نابلسيه نقدر نحشيها ببوزه افشار نسيم له كצפת افشار نسيم له גלידה افشار نسيم له תאשטה אישטה זה הקרם של החלב לשומן של שומן של החלב ويش هذا العجين هذا العجين طحين مع ميه مع ملح كمخ ماء ملح بس انت ما تفتحه مع الطحين انت تفتحه مع النشا وبتفتحه تو ام كورن فلور لو ام كمح كيف انت تخليه العجين هيك يعني منيح وما بقطع له يعني هذه بدك تقول خبره سنين شوي شوي الواحد بيتعلم بهذا العجين وما شاء زي نسيون של سنين שלוקח لدهات لعوض ولفتوح تبصك ليش كل الحلويات اسم النسوان على الست عشان الناس يتشجعوا ياكلوا אומר שככה אנשים ירצו לאכול את זה. שייף, היק מוכן. זה מוכן? יעני, 2 מטר. הלאה, בנה מלהה. עכשיו הבצק היה 6, הוא הופך אותו ל-12. לשתת ליל נשאלה. עשן טעמו מזק בלאקלה. הוא עכשיו אומר שהוא מוציא את כל הקורן פלור, כי הטעם שלו לא טוב באוכל. אז הוא מנסה להוציא כמה שיותר, זה עזר לו לפתוח את הבצק, ועכשיו הוא רוצה להוציא את זה בחזרה, להשאיר רק בצק. ואנחנו ב-24 חתיכות. עכשיו זה 12 על 12, זה כמו בצק אלים בעצם, אבל בצק אלים של פעם. זה לא הדבר הכי מרגש בעולם? ממש. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. ايوه انا بشوف في كمان 22 24. برافو. في عليك قصه كيف انت دخلت على الشغل هذا؟ لا وانت كثير سنين بتشتغل على الحلويات؟ من عمري 18 سنه وانا بلشت بالحلويات. من كل ما حد اخذت شويه معلومات شويه معلومات بالاخر بكل مكان ولمات ست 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 وهذا كمه اذا بصفر واحد جدول كمه اونيفرسيتي وانت اشتغلت بدبي؟ شيف. ايوه. اكام وقت؟ 3 سنوات. كل الشيف الكبير يعني بالدبي، لا؟ يعني انا بدبي اشتغلت في محل حلويات وبمطعم، ويعني كانت رحله كثير حلوه، وتعرفت هناك على شيفات عالميه، على ناس موهوبين يعني كثير. شوفوا زي لو يومان الدفدوف هذا شو اسا كان اخشب. بدي ادخل خدود الست، خدود العروس، ادخلهم على الفرن. انت تحطه على الصينيه وبعدين؟ بحطه على الصينيه وبعدين بحط عليه السمنه. سمنه زي خمعه مزوككت. طيب ازاي ما هي خسر لي شومان؟ هنا تيجي زي تيجي زي يوفي. واو. تيجي زي يوفي زي موريد تاع شومان. ده السمنه. متورف. نروح على الفرن؟ ها؟ يلا.
يا حبيبي. ايش في هون؟ هذه خدود الست بجليده، هذه خدود الست كتسيفت. زي كتسيفت؟ زي بكتسيفت. وزي اورجينال. اورجينال. וזה אשתה. לזה חיכיתי. הנה, יאללה, תמונה באינסטגרם, קרן, תעשי זה. אנה, יש בכול בלבוזה? עד בוזה. אני אוכל את הגלידה. יאללה. ואני אוכלת את האשתה. אני בא לגלידה. אשתה אורגינל. זה הקינוח הכי טעים שאכלתי בחיים. רגע, אבל הגלידה, מנה. זה גלידה? סמך סוף. סמך סוף. די, וואה. תקשיבי, זה קול של בצק אלים. שזה מתפוצץ בפה. איש עד אלבוזה? הדי בוזה ערבייה. כיף תעמל לה? בוזה ערבייה מן אלחליב ומנחת מעה מועד אלמיסטיקה. פיה סחלב. יש סחלב בפנים? סחלב. פיה סחלב. ופקט היא כמגליה ערמור, אלה היא עני טריאה מועיה. הוא מבשל אותה על האש, זה בעצם סוג של תהליך בישול, אבל המיסטיקה, ואז אם תדחל על תלאג'ה. נחטה בלפריזר. פריזר. זה גלידה. אז הוא מבשל את כל המרכיבים האלה על האש, שם את זה בפריזר, וזה הגלידה שיוצא. אז אני רוצה לבוא ללמוד להכין גלידה בפעם הבאה. מה אפילו משקל השעון? בסן, אני בדי, אם תתעתיני הקם שאפת מני לעג'ין, אני בדי אחוד מהם, ואני במלא יום יש לי בדי. אלי בדפיית. שוקר אני לך כתיר על כל הר. אהלן וסהלן. תודה רבה. תודה רבה. יש לכם מתכון למאפה מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. הקמח שנשאר מלכלך? שקיות הזיפר של סאמו סושי בעלות הסגירה ההרמטית. אתם לא לבד, בכל מצב אנחנו כאן. אלדן כל הזמן. אלדן, נותנים את הנשמה. בוש אופטימום, מיקסר עוצמתי, בעל משקל אינטגרלי ותוכניות אוטומטיות להקצפה וללישה. בוש. תרסיס שמן טעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. מתנת שומרה, חברה לביטוח. שופינג, פאשן, סטייל, קניון הדר ירושלים. אני מת על האזור הזה של בית צפפה. כל פעם אתה הולך, חוזר עם איזה משהו חדש, מטורף. היום למדתי משהו חדש שלא ידעתי. אז הקשמנו חלום. אבל הדרך פעולה שהוא עשה את זה, מטורפת. אני עדיין מתעקשת שאפשר להכין את הבצק. אפשר, אבל אנחנו נראה את הגרסה היותר קלה, נראה גרסה קלה של בצק אלים. אני מדברת על מכונה של פסטה. את תמיד רוצה... אני עוד רוצה שננסה לפתוח את הבצק במכונה של פסטה, אבל... אבל, אבל, אתה יודעת, זכור לי שפעם באת לבית של קורדים, רצית לעשות להם, הם עשו, איך זה נקרא? קובה. קובה, ענק, קובה חמו. קובה, אני לא אשכח את הפרצוף של הקורדיה שהסתכלה עלייך, לוקחת לה את הקובה, ואת פותחת לה את זה... הצלחתי לפתוח במכונה של פסטה? אבל זה הייתה בשוק מזה. הנה קובה ירושלמי, כל השפים הירושלמים ברחו מהתחרות, ניצחתי טכנית, זה הכי חשוב. גם אם היית מפסידה, ניצח. ברור, אני תמיד מנצחת. ברור, זה העניין. זה ידוע. ועכשיו, קרן, אנחנו נעשה את הגרסה הביתית, זה בצק אלים מהקונדיטוריה. אני ארדד אותו. ההבדלים? יש הבדלים משמעותיים. חמאה בין השכבות שזה שומן, וכאן דווקא הקורנפלור בין השכבות, שקורנפלור התפקיד שלו הוא לספוח את הנוזל. בגלל זה אנחנו מקבלים עלה שהוא... לא רק לספוח, הוא גם בודד כל עלה ועלה, ואז שהוא שפך את ה... את הסמנה, הכל הוא שתה אותו, והוא בא לו בין השכבות, כאילו שקיפלתי בצק אלים עם חמאה. בדיוק. אבל עכשיו אני לוקח, מרדד אותו בקטנה, כי אני כן רוצה לשמור על העלים שלו. אנחנו נקרוץ 6 עלים. מהרפייה, טבעי. אני מתיזה תרסיס בטעם חמאה להשכמה, ולתנור. אז בצק אלים כמו בצק אלים, עופים אותו ב-200 מעלות. ואנחנו עופים אותו בערך 20 דקות, זה בצק גדול, אז אנחנו צריכים לשים עין כבר בדקה 16. לאיזה קרם נשים לו? מה הקרם המקורי? קישטה. קישטה. הם קוראים, כותבים אותו עם קוף, אבל הם קוראים לו אישטה. וממה עושים אותו? זה השומן של החלב. הם אוספים כל פעם את השומן של החלב, לאט לאט את הקרום שיש. כל יום מצטבר להם עוד ועוד ועוד, ואז הם מקררים אותו. איפה השומן ששמרת? אז זהו שאין. אז
אין? אין לנו שומן כזה, אנחנו נעשה תחליף. לא הבטחת לי, אתה הכי טוב שיש. יודעת כמה קרום הייתי צריך לשתות כל יום קפה ולהוריד לך בצד, אין זמן לזה עכשיו. אבל שלא עשית את זה. אבל אנחנו נכין קרם שהוא מחליף את הקרם הזה, זה קרם מלאבי. מלאבי. גם קוראים לו קרם קישטה, אישטה. קישטה, קישטה. קישטה אתה. ואנחנו נכניס חלב. אז זה בעצם חלב מורתח, שהערבים גם כן משתמשים בזה, ואת לוקחת עכשיו... לצרפתים יש את הקרם פטיסייר, לערבים יש את הקישטה, אישטה. וגם את המלאבית. יש לנו את המיסטיקה. בחומר טבעי, משרף של הצהלה, שהוא בא בעצם להחליף את הג'לטין, הוא בא להחליף את הקורנפלור, הוא מייצא ומסמיך מלא ממתקים שהם עושים, יש להם את הגלידת מסטיק, יש להם את המלאבי שאת עושה עכשיו, את הרחת לקום, הכל מהמיסטיקה. ומה אני אוהבת לשתות בחורף? אתה לא עובר פה מבחנים, אז אני אגלה לך. מה את אוהבת לשתות בחורף? את הסחב, אותי, חינים. כמה את שמה במתכון? אני צריכה קורט, אתה תקטוש. קורט? שימי לי קורט. אנחנו נוסיף סוכר. יש לך כאן, תקחי קורט. קורט שלי או קורט שלך? שלך, את עושה את זה. אם יוצא טוב, שלי. לא יוצא טוב, שלך. ואני מוסיפה מי ורדים. בינתיים, אתה תערבב לי 150 גרם קורנפלור ושתי כוסות מים. נרתיח את החלב שלנו. זה מאוד מאוד דומה להכנה של הפטיסייר, רק שהרכיבים פה מעט שונים. זה קרם שאין בו הרבה טעם. הוא לא מתוק מדי, בגלל זה כל הממתקים מוסיפים להם אחר כך מי סוכר, ומשם מקבלים את המתיקות. אני מוסיפה את ה... קורנפלור והמים באיציות. ואנחנו כל הזמן מערבבים, עד שהקרם שלנו מסמיך. הכנתי לנו קרם כבר במקרר. שהוא סמך והתקרר. בדיוק. אני אביא. ככה זה נראה אחרי שזה יתמצק. אתה יכול לטעום אותו. ולהרגיש שאין בו באמת סוכר. הוא באמת הקריש כמו קרם פטיסייר, אין לו טעם של סוכר בכלל. לא מתוק, לא כלום. תן להם להתקרר. יש לנו צלחת הגשה. ולשלב הכיפי, כאן יש לנו מי סוכר. אני בינתיים אפתח לך את החדודים. קצת ורדים. לוקחים מהקרם ומניחים במרכז. ואנחנו סוגרים. כל הממתקים הערביים, אתה נכנס לחנות, לקונדטוריה, וזה פשוט להתעלף מהמראות, מסוגי המאפים שלהם. מה שכן, אתה יודע, זה הבצק שלהם, זה בדיוק אותו בצק שהם עושים איתו בקלאווה. רק פה הוא עשה אותו עגול, ובבקלאוות הוא עושה אותם ענקיות על מגש, ומפזר עליהם כל פעם פיסטוקים, ועוד סוכר, ועוד דבש, ועוד את כל המתוקים שלהם. את אותו הבצק בדיוק, אני ראיתי אותו לוקח, לוקח למרובעים, ממלא בקרם, סוגר למשולשים כמו בורקסים, ואופה בתנור. איציק, אני בינתיים אשמח שתרסק לי פיסטוקים. יש לי פה שקית חזקה, ואהבה. יש לי סגירה כפולה, להתאימה מלאה, אתה תוכל לרסק, ולא יהיה לנו פה בלגן. כמה פיסטוקים את צריכה? כל מה שיש. כל מה שיש. אורז מקרוני וביצים. יותר מדי סרטי בורקס ראית. גדלנו על זה, זה בצבא, היה לי מפקד כזה. גדלת על בורקסים של אבא שלך ועל סרטי בורקס. תסגור את הוואקום. איזה יופי, שככה אתה לא מלכלך את כל המטבח. את רוצה גם שאני אסגור לך איזה כיסא עכשיו פה?
עכשיו עוד חלום שלך להיות נגר. נגר. ותתקל. נכון, המנה שלנו לא מתוקה. אין לנו סוכר בבצק, ואין לנו הרבה סוכר בקרם, אבל בכל זאת אנחנו אוהבים מתוק. את רוצה את זה יותר קצוץ? לא, זה מעולה. ואנחנו שמים מי סוכר. וקצת פיסטוקים מלמעלה. וואו, וואו, וואו. ו... טוב, אי אפשר לא להגזים. קצת, כדי שנרגיש... זה ליופי או לאכול? הביקור שלנו זה גם וגם. גם וגם. יאללה, בוא ניתם, קירה. קחי ביס ראשון. עכשיו את לוקחת ביס. בלי להתלכלך. איך? מה יותר טעים? שלו, שטעמנו שם, או עם זה? למה יותר? יש גם וגם. בוא אני אגיד לה. יצא מושלם. אם אנחנו כבר מדברים על מתכונים מתוקים מהמטבח הערבי, אי אפשר שלא לדבר על קטייף, שהוא מתכון מושלם. בין פנקק לבצק שהוא די דומה לפנקק. הוא מזכיר פנקק לחוך, כי נהיה לו את העיגולים האלה שהוא נפתח תוך כדי חימום. רק ואז... מצד אחד, כן. ממולא מלא חמאה אחר כך. אז אוקיי. אתה תתחיל את הבלילה. נתחיל את הבלילה. ואני אספר שבגלל זה אני כל כך אוהבת את הרמדאן. העובדים שעובדים איתנו צמים, ואני תופחת. תמיד הם מביאים לנו מלא ממתקים. אני לוקח קמח חיטה לבן בעיר, או קמח עשיר בחלבון, לא מכיל סובין ומתאים לכל המאפים. אני לוקח שתי כוסות, אני לוקח כוס אחת של סולת, וסולת מעשירה את הבצק. אני מוסיף מים. ואני אביא לך כלי ערבוב. חלב. שתי כוסות. זה מתכון שיש בו גם שמרים וגם אבקת אפייה. 5 גרם שמרים יבשים איכותיים. זה בערך 5 גרם. תביא לי, אני אכניס למקרר את השמרים, כי לאחר הפתיחה שלהם צריך להכניס אותם לקירור. אוקיי, אני צריך סוכר. אני מוסיף גם 0.5 חבילת אבקת אפייה. אני אעזור לך. חשוב שהבלילה תהיה אחידה. אני אסיף את המלח. ממש קצת. עבודת צוות. תראה כמה הוא פשוט. אפשר להכין את זה עם הילדים, מאוד כיפי. זה באמת בצק שכל אחד יכול להכין, כי הוא פשוט מאוד. כל אחד יכול להכין. ואנחנו בכל זאת נטחן את הבלילה כדי שהיא תהיה אחידה. כן, כי תמיד נשאר גושים של הקמח פה. יש לנו פה שני חומרים מתפיחים, גם אבקת אפייה, גם שמרים. אנחנו לא ניתן לזה תפיחה ארוכה, אלא אנחנו נשאיר את הבצק לנוח. אני טוחן בבלנדר מוט כי זה יותר קל ולא צריך להעביר לכלי אחר. זה בלנדר מוט חזק. והמסה שלנו אחידה. אנחנו נעביר אותה לכלי שאחר כך יהיה לנו קל לצקת את הבלילה. אוקיי. לתוך המחבת. תמיד את מסבכת אותי, אה? מנסה תמיד שישפך לי בדרך? אבל זה לא יקרה. כל הכבוד. יופי, עכשיו אנחנו לוקחים את הבלילה ופשוט נותנים לה לנוח קצת בחוץ. אוקיי, יש לי ריקוטה פרסקה, רכה, קרמית, מתאימה לאפייה. שים לב שיושבת בנוזל, אבל יש לה כלי שמוציא את כל הנוזלים, המרקם שלה יציב, היא לא מתפרקת באפייה. והיא מאוד מתאימה, וגם בטיגון, היא לא תפרק לנו.
אוקיי, ויש לנו... אני אפתח אותה קצת. דובדבני המרינה שאנחנו נוסיף לתוך התערובת. הם מתאימים לקישוט, לאפייה, לגלידות, למילואים. אפשר לשים את זה בחוץ, אפשר למלא רק בריקוטה, ולקשט עם דובדבנים. ואפשר למלא את הדובדבנים, לערבב אותם עם הגבינה. וכמובן, כמובן, כמובן, שמגיע לי אחד. ומה איתי? לא יישאר לנו אחרי זה למתכון. יש מלא. וואי, זה מעולה. אז אני אתחיל לתגן. מה את אומרת? תחתוך אותם? את הקטעים שלי. כן, תחתוך אותם לחצאים ותוסיף למלית. לפעמים אני רואה שמכינים קטעים בבית, אתה לא מקבל את הפס הלבן. וזה תמיד מפריע לי, כי אנחנו רוצים את המקור. אז אני מחממת מחוות, אנחנו רוצים שהיא תתחמם טוב-טוב, ו... פשוט כמו שאנחנו מכינים פנקקים. איך יודעים שזה מוכן? כשאתה רואה שהכל הכל יבש. תכף אני אראה לך. מה שיפה בקינוחים שלהם, שהבצק לא מתוק, המילוי לא מתוק, ובסוף הם שמים טונה של מי סוכר שממתיקה לך את הכל ביחד. בדרך כלל הקינוחים שלהם עצמם, אין מתיקות בפנים. אם שמת לב, אנחנו קצת שדרגנו, לקחנו את הגבינה והוספנו לדובדבני המרינה, אז שוב לקחנו את הישן וחיברנו לחדש. אני גם מאוד אוהבת שלוקחים תערובת של אגוזים ומכניסים. יש להם מתכון כזה של תערובת אגוזים, לא רק הגבינה. ברמדאן שלהם יש גם וגם. קרן, מה שיפה אבל זה שיש לנו את כל השכונות הערביות שחיים לידינו, שאנחנו רוצים איזה משהו מיוחד. אנחנו הולכים וקונים מהם כל מיני דברים שלנו אין, כמו הקטייף וכמו כל המתוקים. יש השפעות קולינריות עליהם. הם הביאו את הפקוס, והם תמיד מביאים אותו לפני, ויש להם תפוזים שהם מביאים מיריחו. כל מיני דברים מיוחדים שלנו חסר, אבל באמת, מזה אתה אחרי זה לוקח ועושה דברים בהשפעות קולינריות שאנחנו יכולים לשדרג אותם. רואה, אני עורמת את כל הכתף שלנו. אחד הדברים שהכי חסרים לי זה שאי אפשר סתם להגיע בכל יום ולאכול כתף. בדרך כלל ברמדאן מגיעים בשעה 4 ויש את כל הדוכני רחוב. אנשים יושבים באמצע הרחוב ומכינים כתף, קונים ערימות, וכל אחד הולך לבית שלו ומכין את המילוי. אני בכלל כמו בן בית שם. אני כל יום שישי שבת בא ולוקח בייגלה שיהיה לנו לילדים, ונכנס למאפייה שלהם שהם עושים פיתות ענקיות כאלה דקות-דקות. אנחנו מגלגלים איתם לבנה. יש להם גבינות באמת מטורפות שאין אצלנו, את הטעמים האלה. אז אתה משלב כל הזמן את הטעמים של הערבים, השכנים שלנו, עם הטעמים שלנו, והילדים שלנו לומדים גם כן לאכול את כל הדברים האלה ביחד. קיצור, הרווחנו מכל העולמות. תמיד. יש לכם מתכון למאפה מנצח? שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. הרמה את בנט הנדסה, מנדפים וטכנולוגיות אוויר מהמתקדמות בעולם. התחנות הגדולות של ארץ ישראל חיפה. לאהוב, לאפות, לחיות. אנחנו כתפנו רק עגבניות טריות, ואתם את המחמאות. מוטי, תתרגלו להסמיק. לכם נשאר רק לזלף. קרם פטיסייר של גד. גד, תמיד מיוחד. מיימונס, עולם שלם של אפייה. איציק, תראה. אתה רואה את הפס? זה אומר לי שזה מוכן? זה אנחנו יודעים שיצא לנו כתייף כמו שצריך. זה בדיוק גם לסגירה, אה? בדיוק. זה בדיוק הפס של הסגירה. יש כמה שאני יכול להתחיל למלא? למלא. כמובן שאנחנו עוטפים אותם במגבת, שומרים להם על הלחות, ואנחנו סוגרים. הולכת לתגן אותם? ואנחנו נתגן אותם עם חמאה. מי שמפחד ולא בא לו כל כך הרבה חמאה, יכול למרוח אותה מעט בחמאה ולאפות במקום לתגן.
כן, את יודעת, אבל משהו מעניין. בדרך כלל שאת מתגנת חמה, אני מריח את זה בכל הבית, יורד למטה. מה קרה עכשיו? זה בזכות המנדף. מעלים את כל העדים. וואי, נראה מעולה. אנחנו נוסיף פיסטוקים. ציצין למעלה, פיסטוק, גבינה, דובדבני המרנה. נראה לי שזה מתכון מנצח, לא? אני אגיד לך אחרי שאני איתה. שלך. שלי? לא לבד. אז בואי. זה חם. כן, זה חם, זה חם. אני אחתוך רק אחד לשתיים. איציק, לפני שאתה אוכל, בוא נגיד שלום לצופים. תודה שהייתם איתנו. חבר'ה, תודה שהייתם איתנו. ניפגש בתוכנית הבאה. מעולה. Come on.